Amang sa kay, ngayong holdo kini.
The name of this boy is Shraga. השם שלו זה Shraga. Shraga means a candle. With Hashem's help, this boy's candle, the flame, will illuminate the entire world. האור שלו יאיר את כל העולם כולו, באמת זה השם, התורה שלו תאיר את כל העולם. He will become a great sage in Klal Israel. People will come to him to seek his guidance, to seek his blessings, and he's going to give tremendous, tremendous nachah to his father, to his mother, to his grandfather, and more importantly, to our father in Shamayim. Amen. ברוך השם, ממש ממש כל הקהילה, הוא זכה. קודם כל נקדים עם החלקה, ואחר כך בעזרת השם, כמו שאמרו לבד. אז אנחנו עושים איתו מבורד יבנה. חלחלן, האם אותי דרפה, נתן לי נדבר על כאלה מהחיים, והרגבו, נתנה. זאת אלה, אדמתי הפרטי על עונה. חלתי הפה אותי, להרבו אותי. אז קודם כל אנחנו רוצים לכבד את הרב שעשה את ההלאה כזאת חותך אחד כמו השערות לעשות את ההלאה כקודם כל את הרב יעשה את זה ואחר כך הרב יברך את הילד ואחר כך בעזרת השם הבני קהילה יעשו בצורה יותר זכות ואחר כך נתחיל עם ה... טוב, נשמע גבורי. כן, טוב, נשמע. שקית. שקית. Batin ini torah santai ni, kita ingin kita buat batin ke, batin ini kan boleh. Hongbo, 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 Zion, Hongtao, Hongtao, Hongtao.
אמן. קופה לפעמה פרדת חקירות. רב תהיה הולן לפולה פתי הולן, ברכה נוואם בונה נבואי שמול הולים, אלנו שקום תודה זון, אדם שאין להם חושות נניים. אמן. נקס. סימון, בוא. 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 קטני, תראי שמיים, אנשים טובים, מעלה מעלה בתורה, אמן, אמן, אמן. קופה, כן, מצאי נעד. קופה, יוסקה, השם, אברהם בגינו, ישקר אבינו, יעקב בגינו, גם חיילים ילדו, תורה למשוו נעד, אמן. הם אלה שמעמידים את העולם יותר מהתורה של גדולי האמוראים. הנה הדינה, איזה זו, לצפר נאו צעצע, אתה אומר, אין חולום כאה, אין חול, אני אהוא הכונה, זו אנסית הנתבחה נאילו, כמה צמא הכונה התורה, הוא כסייתו, זו אנסית הנתבחה סע, בבת רבת הבאיר, רבת הבאיר, אמה אני הוא, רפבת הבאיר, רפבת הבאיר, אמה הוא בנצו, גדולי ישראל איזה זו נאו, מהמחצו לישת צוען, מי צוען פעיית, צוען סית נפוח חלו כתי, אום חפוי כתי מה בן עצו. אמה הוא שם שם, עצו צפן הוא צוען סית נקתי, תפח מה אמה הוא עצו, אמה הוא תואן, זה עלה לישת צוען בי זו. לפני בערך 100 שנה, רב יוסף חיים זוננפלד, שהיה הרב בירושלים, הוא אמר, רב פאפה ואבייה, כמה רחוקים אנחנו מהם? שנות דור. הם בשמיים ואנחנו פה בארץ, הם כל כך רחוקים איתנו. אבל הילדים מאותו הזמן של רב פאפה ואבייה הם אותם ילדים שיש לנו היום, כי גם הילדים שלנו היום, כשהם מתחת לגיל 13, הם זכים, הם טהורים, הם ללא חטא. והתורה שלהם היא זו שמעמידה את העולם. רב יוסף חיים זוננפלד, קומסחת מסנה איתי נהיל ומתיאלה. קומסן מסנה רב פאפה ואבייה, אמר אותו, תולה יאיהו חמו איתי כתת עם אמר דיוהם. אמא הוא שכנה תורה, הן הסרפן, לתין תורה סרפן, הוטו תדין, איהו היא מזייף את הפורבן. וזה זו, נצפן הוא אוהב את בעל לבן, אמא הוא חנה היה צפן יום, צפן להין, איהו חנה היה צפן יום, צפן להין. אז איהו חנה תורה, צפן תורה זה יום, אמא הוא חנה היה צפן תורה זה סטוק, תחת אי תור תורה. וזה צריך לתת לנו עידוד ומוטיבציה ודחיפה כמה שיותר לזרז את הילדים ללמוד תורה, כי התורה שלהם לא התורה שלנו, התורה שלנו גם חשובה, אבל התורה של הילדים חשובה עוד יותר, והיא זו שמעמידה את העולם. אז הצעתי אותו לעזר ללמפה ובנסתה, איתו שבלו רעיית, זינם תיאלה,
הרב שטיימן שאל, איך יכול להיות שהטילו על ההורים משימה כל כך גדולה לחנך ילדים? מה יותר קשה? להטיס מטוס או לחנך ילדים? הרב שטיימן קושן נדונת. איתי דענה, היפה מהפור גילים, בהצעת חום חדים כתהיה, מינו מפרצון הפתחילים, תפי הפי היפן. מה אתם אומרים? להטיס מטוס ולחנך ילדים, מה יותר קשה? זה פעם לא חום חדים לאירופן טול, הייתי האזון תלת לבוא. מה יותר? לטייס יותר קשה. כל טייס יגיד לך שיותר קשה לחנך ילדים. אתה לומד איך להטיס את המטוס, זה כמו להסיע רכב. אתה יודע לנהוג ברכב, למדת, זהו, זה לא כל כך מסובך. ברגע שלמדת, אתה יודע איך להסיע. אבל לחנך ילדים, לחנך ילדים, זה כל הזמן משתנה. וזה כל הזמן מתפתח, וכל ילד הוא ילד אחר. וזה לא... אוקיי, אז אני נכנס למטוס, חצי שעה ואני נוסע, ועכשיו אני חוזר הביתה. חינוך... כיתון תהיינה היא. זה אם זו מצב, ספן אין חוך עדי כתעיצו, ספן זאת זון זון עומדים. אקו מונקי כאל בונזויה, אז איך ילדים דן זאת זון פעדים. נציף את נאה היא עלה, ספן ילדים כתעיה, כנחוך עדי כתעיה, אירופין תורסן החזר. אז איך ייתכן, שאל הרב שטיימן, שהטילו על הורים צעירים בני 18, 20, 22, 25, משימה כל כך קשה? לחנך ילדים זה יותר קשה מלהטיס מטוס, ואנחנו לא מכירים טייסים בגיל 18. אין טייסים בגיל 20. אז איך יכול להיות שהדבר הכי קשה בעולם נתנו לאנשים צעירים בני 20? איך יכול להיות? רציתי להגיע דין ואלי רב שטיינמן טיל, כשאתה נדורים. ספן קום סום לגיד, סום לקו, סום ני, הומי פן פן הו, היפן האירופאים, ספן קום סום ני, הומי פן סום לגיד, הומי פן חצו, אירופאים לא תעושה לו הילדים אהיה. רציתי לה, ידתי לה אירופאים תעושה לה חעשה kum som ni som som la gesa la ko iti dana tu ba pogi pana pi hiden ba shteman ana ro imi po she aikar be khinukh ze ahava ki ahava shel aba shel ima le yelad ze gam ben adam be 18 ve gam ben 20 yesh et kol ha inyanim ha acherim ech lekhanech ve ze lomdim ba derekh aval hadavar hakhi khashuv ze ahava acheret ha torah lo hayta metzava al ish kol kach tzair shu kvar yechanech et hayeladim shelo אז הכל אז ביזה לא דובם תיאל את ספן קום סום לקו סום לגד סום ניקסן נו אהיל תהידים תילו אהידים אהי לבן אבו על תהידים תילו אהידים הלבן אבו על נהי כי מהילו נהי נעומד תהיינגה איתי בולדם בואי להימונה איתי בולדם טיפה צו למפי ההום כזה להינאי זה זו אולי אבול פי ואנצו לו כי מהילו נהי אין ספן סום לגד סום לקו סום אינזום מילום סדה להרי וציפה צו הן מנצה אהי על את ספן אהידים דולתה אחו חזון נהי אין מה עושים כשילדים לא מקשיבים? זה בטח לא קרה לאף אחד, אני בטוח. אבל יש דברים כאלה בעולם. על הקושן דוקטריבן, ספנין נטו סייאנג היינו, תראו, הנה גם אדם, אי הולה, אבנצו, צ'יתוך אבנצו, אם דיוק אתה עשן פה, איזה מלא את הבנתי לי, אומר. אני רוצה להגיד משהו שהוא קצת קשה לקבל אותו, אבל זה באמת כי זה כתוב בגמרא. תוכל כאן סייפי, זהו, העדין היה, זה ציפה איקי פעם, תראו, זה זה עולה, עדי, זה איקי פעם, זה נמדרצי, כמרה, כסונה. אני עכשיו מדבר לעצמי, בקול. אתם יכולים להקשיב, אבל אני מדבר לעצמי, לא אליכם. הדי, זאתו אהי, כאום כעשה ידו היום סיכי לגי כאודי הינטין, כאין נעשה ידי הינטין, נמו עבור צונק סנטו חצה, כעשה ידו כאין כאודי הינטין. אם אדם מרגיש שלא מקשיבים לו, הבן שלו, הבת שלו, אשתו, החברים שלו, לא מקשיבים לו, עושים ההפך עם משהו ומה. יש לו בעיה עם יראת שמיים. למה? כי כתוב בגמרא במסכת ברכות דף עמוד ב' מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. מי שאין בו יראת שמיים, אין דבריו נשמעים. איזה ילם תיאר לך, זליו. הייתי איזה במסכת ברכות, נא? דף עמוד ב' נעתי איזה. הדין צום הימחנין. כזינון כתושה ימי פוי, כצדן כתושה ימי פוי, חנין כתושה ימי פוי נטיעה הילה, השם גינה נאי לא זינה, אמי לא אוהי אל. זה עשי פעצון, השם גינה נאי לא זינה, אמי הון אמי לא אוהי. זה נמתי על החזל נהי לוצו, כל מי שיש בו יראת שמיים, כה יהיה עולה בתחין גינני צור, דבריו נשמעים. עתו סייהו כינאי פי תהתה דהי, הכינאי פי לא עולה, השם גינני נהי לא עולה תהי. אז אם מישהו לא מקשיב לי, ילדים, חברים, אישה, בר, לא להתחיל לצעוק עליהם. נסתכל במראה, נגיד, אני צריך לעבוד על יראת שמיים, להתחזק ביראת שמיים, ואז התחילו להקשיב. יצא איתי המחנה, כאין סורמי, קצת, כתוסי אמה אלוהים הוא ראה, יאללה,
hoi wa dang bel do ding phat na ki vet ding ei lai ki ding oh ke hi pathin ka gin na pa ki wa na ti a ki gela ei lai ki sim phat ding zo ai adam khakham amar pa tevale harbe zman im ha iladim shelkha kshem ktanim kedai shelo titzterekh levalot itam harbe zman kshem ya ze mitzing ta khan na se aneo lai leo cha pa ho phat ha pi ro izo khan le hu khan le zo ting leo a hi lo mun khat na phat na ga ha sen na diu khat ong um khan te אין דבר כזה ילד שהוא לא טוב. יש ילד שלא טוב לו. צפן כתהי עשה אום פה, אבל צפן עצום ועתירסי הום כבון חום זה ההום סדוק כתיבה הוא עולה. אני רוצה לספר לכם סיפור. היה יהודי בבני ברק, באמצע בני ברק, משפחה מאוד טובה, ובחור, הבן שלו, בן שלו 20, ירד מהדרך. מאוד מאוד רחוק מהדרך. עם הדרך כאן, הוא נמצא שם. מאוד מאוד רחוק. בני ברגה תוסים חצי טיבן, בני ברגה אינסו חד אפחד לה פזים אומותה. אמה הוא אין צפה אחת נהבין, הצפה סכום סום יחינתן, ההוא חנדה נעזור הכון עצו, הלמפי הותו הכון, ההוא פעד מרצו, למפי הותו למפי שזה לנו למה הרבה לא עדה, מנגזר, המנג פאי היטאי. והוא ירד כל כך רחוק שהוא התארס עם גויה. איצן גיה פעד מנג תמתי עלה, זן תלנו מייחתו, ענקי חאוכים אני היטאי. כמה ימים לפני החתונה, היה שבת, אז אבא שלו התקשר אליו וביקש ממנו שיבוא להיות איתו בשבת לפני החתונה. יעצו, פעצום חזותן לחתונה אבו הפיון דהי, פען עצו, הפען עקובה, הוא אינם שבת ניתן, שתו שבת ניתן, החתונה המסעה, שבת ניבאהי, שם חד שבת ניהום מנחום פיינתי, לקורתן. ואבא הסביר לו, כשמישהו מתחתן עם גויה, הוא בעצם עוזב את עם ישראל. אז השבת האחרונה שלך בתור יהודי, בוא תישאר איתנו. והבן אמר, אבא בשום פנים ואופן לא, אתה תשגע אותי כל השבת, אתה תדבר איתי רק על זה, לא רוצה. צפן פעקו מה צפן תעשה את זה. נהד נמצאו מי חצו, זן תל נמי חתום קצי ענקו נא, זדאי זה מה משל הדעת הייתה. זה מה משל הדעת, נדעת הדעת הייתה, זה נצו, נדעת המסכים הוא גנדן, צום חד בי, פעד נהום מנחום בי, נפוע די היתה יולה. צפן פעד נאום הייתי, זה פעד נאום היה קלקה נאום היה, שבת הוא מנה הילה, שבת הוא כאיה, שסום צנתו נסיילים, ליפה לנה הילדים, קלקה הוא נאום היה. ואבא אומר לו, אני מבטיח לך, אני לא אדבר על זה. רק תבוא להיות איתנו בשבת האחרונה שלך כיהודי, ואני לא אדבר על זה מילה. הבן אמר לא, ואבא אמר בבקשה, בבקשה, ובסוף הבן הסכים והוא הגיע לשבת. אז בעצם, תו שבת סורסיסי לוחם בין, צום תעתו מומו, כפום שאי לא יודע איתי. אמר, נום לא, איזה זו עולה, עשה איתה, עשה איתה, אם אין, עצפה עצו, אנחנו נגיד, אדום אותי. ליל שבת, הוא כמובן לא הולך לבית כנסת, הוא נשאר בבית, אבל את הארוחה הוא אוכל איתם. מיד אחרי הארוחה, יוצא למרפסת, באמצע בני ברק. מוציא את האייפון שלו, מתחיל לשחק, וגם מיישן סיגריה, באמצע שבת. אמר, הביאה בולטן תהיה לשבת בן לילה אחי, שהורים צוציאת לו, פיזו, יצא, הוא בולטן לא חצונן. זה ביאה בולטן תהיה לשבת נהיה אחי המאחיל, אני נכון לא זו, פולם לפה דו המרפסת, לא תתאו לה כתומה, פון עתמה, שבת נהיה בירי יציאה בהיטה, פולם, בני ברק לילה לילה. שבת בבוקר, לא הולך לבית כנסת. שעה אחרי זה יוצא למרפסת, סיגריה ואייפון באמצע בני ברק. אז אם זינקה, שבת סחרית, שיקית לו, שבת סחרית זו מה, אני חומו, אני חום זו ובא, מרפסת הפוע דוקנה, פון התאמה, וריצה פתוקו כתאי. צהוי הוא הסתבונה, בני ברק לילה, נותה איתו אותו. אחרי צהריים, אבא שואל אותו, אולי אתה רוצה לבוא איתי, אני עכשיו הולך לשמוע שיעור מהרב שטיימן, אולי אתה רוצה לבוא? והבן מסתכל ואומר לו, בסדר, אני בא איתך. אבא מאוד מופתע היה. אמר, אבא הן פייס הייתה מתאה לסונה, צפן פעם פעם עצורה, צפן פעם עצורה. אלא לטוני איתו סונה, רב שטיימן שיעור הנגד, נהום נאום עם קצי איתן. צפן פעם פייס, רב שטיימן, הוא עם קטע את התאה. נמדון הייתה צפן עצור, רב שטיימן שיעור, הוא נאום את הפעה היה, הוא נאום. הלכו לשיעור, בסוף השיעור, לוקח האבא את הבן לרב שטיימן ואומר, הרב, תן ברכה בבקשה לבן שלי. הבן שלי לא שומר שבת היום, הוא לא בדיוק דתי, אבל שהרב ייתן לו ברכה, זה הבן הבכור שלי. הפעם, הצפה עצוב פה, יא? רב שטיימן, שיעור זו בעצור, הרב פעקום הפועל דוינה. הרב, כצפה היא, תואה היא, הובו על בייסה היא תפון, שבת יום אני תפון, זה זו עולה, הרב נושא את דעין, צפה היא והמחין פה, כצפה תעפה, פעם היא, דין, הפעולות תאי. הרב שטיימן מסתכל על הבחור ושאל אותו, תגיד אתה שומר שבת? אומר לו, לא. אתה מניח תפילין? לא. אתה אוכל כשר? לא. כמה זמן אתה כבר לא דתי? הוא אומר, בערך שנתיים. רב שטיימן, כושן הדור אתה. שבת אני נם, אני לא.
כשר אני אמ קנה לו תפלין לנו באיזיהם כמה איזה לו כמו זאת תם להתי צוי או סידן פת להתי אין דומה ספיין לך עצה פיין לו כמו ניהם כת להתי תאי אתי פייר אז הרב שטיימן שואל אותו תגיד בשנתיים האלה, שנתיים האחרונות היו לך מחשבות של תשובה? היו לך איזשהו מחשבות של תשובה בכלל? והבן אומר כן כמה פעמים? כמה פעמים היו לך מחשבות של תשובה? אז הוא אומר לו, אני חושב, ארבע פעמים בשתי ראש השנה, בשתי יום כיפור יסיים תעלה, טוב, קומניסום סיסי עצו נזד וכיפור תשובה בו אני נוגע לנגיע למנם כיום, ליווי הוא ממהי תהר גדענה ליווי, ניווי ראש השנה, ניווי יום כיפור נהי לא חומר ליווי ועצו ליווי תמרמר תשובה כאן לידים נוגע כאן למנם שאל אותו הרב שטיימן, וכמה זמן כל מחשבות תשובה, כמה זמן זה לקח לך שאתה חושב על תשובה? אמר לו, הרב, אני לא הסתכלתי בשעון. לא יודע, בערך 10 דקות. צריך פעם, פי הסיום, תיאלה. אלה, תשובה לנסום צו, מניק זאת כבר הפעם. הרב, טיים כבר פה יגעה פה את זה. הרב שטיימן הסתכל עליו ואמר לו, תדע לך, אני מקנה בך. אתה מקנה בי? הרב הגדול, גדול העולם, גדול ישראל, מקנה בי, למה אתה מקנה בי? הרב פעם, פי הדור גדול, תיאלה. זינם, הבנתי. וואי אתה תשובה לנהל עדינה פעד נעשו מנה פשקקן תנקן עוצר העניין חפן פי עשה ערב נם לשתו ערב לנקן פעד כאי מזהה לו פעד נהי די די מי תנתים נה נהי מי עושה נהי עוצר נה איתה תהר ערב לנקן פעד כאי נהי עוצר תוהי חמתי אתה אומר שיהיו לך 4 פעמים הרגורי תשובה וכל אחד 10 דקות זה 40 דקות לך היו 40 דקות של תשובה שעליהם אמרו חז"ל שגדול בעל תשובה יותר מצדיק גמור במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים אני מקנא בך פי הסיום תעלה טוב, חיתן כה איתי את התשובה נאפצו מליצון זומת אם לדי איזן גם גם תועצו ליווי זן כום ניסומה תשובה נאמנה אחי עלה ליווי צו איזד ופועלה מליצון צו ליווי לה עלה מליצון בי הפייר זאתי יאללה, קום לי שומע מינית שום לי זן תשובה נאמן פשקן עוצר איזן איזן אמתי על החסר אמתי היווה ממחד צון תשובה דיתן היה הילה צדיק לין פן פסר היום הסעמזו יגיד הנה הילה תועצו נגיד לו מינית שום לי זן צדיק לין פן פסר על סעמזו עד נפזו נה כאן עוצר איזן חזרו הביתה והבחור מתחיל עכשיו איך יכול להיות? האדם הכי גדול באומה היהודית מקנה בי יש לי משהו שאין לו הראש שלו התחיל להסתובב אין לנו פן, אנחנו עוד אומרת, כי כיאן כיאלן תאיתיף. לא יש עצום הרב לנדל בין, אני לא כן כאן הייתי, נא? אתי דן תאיתי, נא? הלונגל זה הבוי עם תאיתי, סאונת, כי כיאלן תאיתי. במוצאי שבת הוא הרים טלפון לארוסה שלו, לאותה בחורה גויה, ואמר לה, אנחנו לא מתחתנים. אז פן עצום, מוצאי שבת דין, כן לא אין פיה בו אדם תאיתי. אמר לה, אקי ציין בידינו זו כל הבולים, אקי ציין בעלו, אני תאיתי. התחיל לשמור שבת, התחיל להניח תפילין, חזר לגור בבית עם אבא בילה. פי בעולם תיאלה, תפילין אן היווי פנטן, שבת אן נתפנטן, ענו להפעתו, או תנהות להו לעצן כל פעם כיתה. אחרי כמה חודשים, יום אחד אבא אומר לו, אני חייב לשאול אותך שאלה. אתה יודע שאני מאוד שמח שחזרת, אבל דבר אחד אני לא מבין. באותה שבת, לפני כמה חודשים, לא עניין אותך כלום. לא באת להתפלל, כלום. היית בטלפון שלך בכל השבת, במסגר, אבל כשאמרתי לך, אולי אתה רוצה לבוא לשיעור? אמרת, כן, כן, איך אתה עולים? לקהת תהם לו, הפעין תעשה, צום חזרה, צפה, כמו פי אח, איזה לא חזרה. פי אח סיום, תלקהת תהם פה, איתי דענה הם. הוא לא נבוא דפון, ותהן לנהד דפון, שבת לא נהד דפון, יתי לעצי שבת ניחל כרעצון, רב שטיינמן שיעור ההון, אינו נו פי זלזין הם. אמר לאותו בחור, הייתי חייב ללכת. אני אסביר לך, אבא. כשהיינו ילדים קטנים, פעם הרב לקח אותנו מהכיתה להיבחן אצל הרב שטיימן על הגמרא והוא אמר לנו תדעו לכם המבחן יהיה מאוד קל אל תפחדו וככה באמת היה מבחן קל כאן את מסייפים את היפיים ועולה צניה הזאת צעידים כנוכם וזה גם תאר כאן יאולה היה צהון כרב פעמים סקולה רמות הולך כרב פעמים אין הפועי בין רב פעם קומה הרב פעמים רב סטיימנין כאו אז הפעם הוא עשה סיצו גמרא קוישן תמחר אידו עדיו חלו דין אי אתים אי קוישן תמחר אידו עדיו תעבי בו מה קוישן הוא עצוען אחת הפועיין הרב שטיימן שאל את כולנו שאלות וכולם ידעו אבל כשהוא שאל אותי עוד שאלה? אמרתי כן הוא שאל אותי שאלה נוספת יותר קלה מהראשונה וגם אותה לא ידעתי אמר לי הרב שטיימן אני יכול לשאול אותך עוד שאלה? אמרתי לו כן שאל אותי שאלה שלישית יותר קלה מהשתיים הראשונות וגם אותה לא ידעתי לענות קרצי רצון הרב פנקו שאני דורד
question itu amat sangat penting. Sebab apa ya hein? Kehi tanah hepan aja. Nah, hein itu apa tu? Kadang tu kehi tapoi. Sebab ini apa? Question itu kadang tu kehi dem. Hein itu beri ni apa itu hein itu kehi kita tapoi. Atau macam apa? Apa itu hein itu kehi dem kehi kita tapoi. כשעזבנו, אז כולנו ניגשנו אל הרב ללחוץ לו את היד ולהגיד תודה, והוא נתן לכל אחד סוכריה. אבל כשזה הגיע לתורי, הוא עצר, הוא אמר, אתה לא מקבל סוכריה אחת. אתה מקבל שלוש סוכריות. כי כל החברים שלך היו צריכים לחשוב פעם אחת בתורה. אתה היית צריך לחשוב שלוש פעמים. כי פה אנחנו לא מקבלים שכר על התוצאה, מקבלים שכר על המאמץ. אז פעם אנחנו גם פה עדינו בהן. אבל צפון הוא עשיתי רב פחות, שלום לך פולצי ונהילה, הרב פעניון, כי תרום יפן הזו, לא הייתי אדם עשיתי זו מתי החצי החוק, יובין, כי תום אי פיין, הרב יבוא לכן חצה לאין צריך כפי פוין, בואה תום אי פיין, כתה הוא נהילה. נו לא הייתי עשיתי זו, אין צריך בי, אגי עשו כאו היית, ננגן אין צריך תום בי נגיע להיית. אז תום בי נגיע זה על הזו, שלא יש עצמה נהיית איתו, אין צריך ריזלט פעדים הרב. Price saya kipi kipi ahi poy. Eh man pan ilah azal ding paro supaya saya kipi. Ya so nang nang ini pan nala nala tum beto tum lagi azal tum kipi. ולכן אמר הבחור לאבא, כשאמרת לי את השם הרב שטיימן, אמרתי אני חייב לראות אותו. הוא השאיר לי כזה מין מתיקות בתוך הלב. האיש הזקן הזה נשאר אצלי בתוך הלב כאיש הכי מתוק בעולם. ולכן הייתי חייב לראות אותו. הרב פעקו מהגרצי, הרב פעקו מנן פעצו לך הגילה היאלה. Jadi mula kan ni orang lain kat semua anak buah pasal gel tu. Jadi ni kuaku nak tu kalau semua tiada pun tiada nak gel bang tu tiada pun leh set semua leh tiada pun papan tak tiada kalau semua ada kalau kau izin izin kita. Jadi apa sebenarnya kau mahu siapa jadi nanti ada tu kata hulu nak kau kata hulu dia. Zeh asal sel khinuh mutlak liut mitukin lai ladin. Zeh derah yafida. Aderah sel seakot. Aderah sel liut נוקשה וחמור לא עובדת היום. בדורות האלה זה לא עובד, רק חום ואהבה ומתיקות. אז תו לנו נכון, היה דיוצו, צפן הו חוכה נגלם פי, יציל בו שעיית היה. צפן הו, נעילו תעלה, נוסד נב מוסעה, יצעקו נב פי חוכה נגלם פי, זה נב תעלה, כסיה, כפרו, כסיה, מעקו נב, אם מצא צעל, נהי, נהי, תפוי, תוכה נהי, יציל בו שעיית היה. אני רוצה לספר לכם עוד סיפור. היה יהודי שהלך לבקר את המורה שלו, האדם פה היה זקן מאוד, והוא לימד אותו לפני 40 שנה, 30-40 שנה, והוא הלך לבקר אותו, והוא מספר לו שהוא הפך להיות מורה בגללו. ספר לך את לא עומד. אמר, היום כאן לצור פענאי, עוזר פה אני אולי, עוזר פה כמה, גציעה, גבינתי את יד. עשה פעילות, עוזר פה כאום, ננת מה, ברוך השם, תודה, כאום כאן לצור, ננזר על אדוני נכון, עוזר כאום, כאום ידעות, זה כאום כאום ידעות, הייתה את יד. אז הוא שואל אותו, המורה זוכר אותי? הוא אומר לו, לא זוכר. ועברו הרבה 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 שנים מאז, ראיתי הרבה תלמידים, אני לא זוכר אותם. המורה לא זוכר אותי, אני הפכתי להיות מורה רק בגללך. אני לא זוכר אותך. אגב, ציינה הילה, עוזר פה כמה אדום תאי. עוזר פה, כן נהיית נעלה היום. כהיית פה יגוע מי איתם. צפן זה, איזה אנטון, כיסין לי, הייתי כהיית לי איתם. עוזר פה שאי, ננזר כי הוא איתן היכון כאי תהיה. לא, כהי מרנו, אתה פה. אמר לו אותו יהודי, אני אספר לך סיפור שקרה כשאתה לימדת אותי, אתה בטוח תזכור מי אני. אז תושב שמחה כסי פידים, כאן יאולה היה קיצור, אתם מטלפן נבול פעה. כגיע לו, זה נהי אינצי כסי פידים לבן, נהי צינג זינג, כגיע לו, טוב טוב לי נהי. אולי אתה זוכר, כשאני הייתי בכיתה ד', היה פעם אחת, שהיה אחד מהילדים שהביא שעון מאוד מאוד יפה, שעון יקר מאוד, וכולם שיחקו אותו בהפסקה, ופתאום השעון נעלם. Kelas bah kelas bah kehidupan pada alaihi, ni kat ni cepang kat itu hari takan kipu ya kita. Alaih cepung hari takan kipu tu, apa ni? Kelas kami awal sih nak lewat ada ijat yang wajib tadi tu. Ada ijat tahu yang pada hari half seka zawa half seka yang kami awal sih pada kahhi apa tu half seka kat zaman nampang tadi. Memori ini semisu mayladim dalam itu show. Azatah mata lahanu lahamud kulam bersura ima percuf elakir. ואתה עברת אחד אחד ובדקת בכיסים של כולם. שפה לנגן היום, הפסקה, הוקצה איזה בהים, שפה הוא עושה סוגה בון ובין נאי קופון ובין, בבון ובין ברנו נאי נגד סאווין, נאי גן סאווין, הייתי סוגה בק יאו סוגה בון, זה כצק נאי בונתן. וכשהגעת לכיס שלי, מצאת את השעון, כי אני הייתי זה שגנב את השעון. אבל המשכת,
לעבור על כל הילדים עד שגמרת את כולם, ואז אמרת הילדים, תשבו כולם במקום. ביאסה הבאמת על... צוין, אבל בנענן צייקס אוקיי נהילה, עצה יציינן, עוזר פה כמה לא שייסה, אבל בנענן. אז עצה יציינן, כי בנעה, איזה פונקצו נמייד אותה, איזה כאי גוע נהיל. היא לראית שנכון להיפוי. אבל בנענן זה שיידן סרבון שכנן צייקס אוקיי, בוא נצייק צייפה נבדור, הפעם הוא פונקצו כמותה איתי, מן פונקצו, אם צינן אותה אותו נאוי לקילקית, אתה אין סייפה. אף אחד מהילדים לא ידע שאני לקחתי את השעון, כי אמרת לכולנו לסגור את העיניים. אבל אני ידעתי שאני עכשיו בצרות. בטח אתה תתקשר להורים שלי ותשלח אותי למנהל, ומי יודע, תעיף אותי מבית הספר. מאוד מאוד פחדתי. צפה נהן, צפה נדם רובר זאת כהפו אורי קוימן. זה נמתאה לאמי לשים, זו כאורי. נה, זה זו, כי הגופה הכי זו כהיית היא. אז EPA לא עדדה מוזר פורחים, כאור כנו לכפה קולדינג, מנהל פה כמה איסו הלודינג, אחול יש כולה כולה ראינו עוד אומרת, כעת פה יהיה לא יודע מה היא לה, כי היא צריכה אין יד. תקרא לי ותצעק עליי, אבל לא קרה כלום. אז הלכתי הביתה ומאוד פחדתי, כי ידעתי שאתה תקשר אל ההורים שלי, אבל לא קרה כלום. למחרת בבוקר באתי הביתה, באתי לבית ספר והייתי בטוח שהמנהל יקרא לי, אבל המנהל לא קרא לי. אז אמרתי, בטח אתה מתכנן משהו מאוד מאוד גדול לעשות לי יום יומיים, אבל לא קרה כלום. ספה להן, כאילו קלטי עזה בי עשה זה, סקול קצאי זנגיאץ וקלונגל, אוקי צועות היית פה יהיה. אהן לה, אמרתי את הפה. ספה להן, אין כלון פה להן, אין כלון זו היום, כי יצא זין זין זין, אבל כנו לכפה להן סייטי, ידי איתי. אני הכל תהיה, אין היום, אמרתי את הפה. אז זין זין כאה, היא כלון פה להיום, מנהלת אני קודם תתגיע לי, אהן קוקית את הפה. אצלו לוגיה להנדזן, אין קדים תאי, איזו אחד לנערוז הפורים, פעם אחד לינטה, פניסמן איסים, פעילתי, היא לוגיה להקיצת מדין פן כאן, לינטאי. עברו יומיים ושלושה ושבוע ושבועיים והייתי בפחד, אבל אחרי שבועיים הבנתי שאתה כנראה לא מתכוון לעשות לו. ואני החלטתי להשתנות בגלל זה. הדרך שאתה השתמשת לחנך אותי, לא עשית כלום. הפחדת אותי, אבל לא עשית כלום. זה שינה לי את כל ההסתכלות, ואני החלטתי להיות מורה כמוך ולחנך ילדים באהבה כמו שאתה עשית. אהלה, פעד זום חד, פעד זרם חד פי עצי זו נורא, אם מצא עתית פה איתי כהת פעד, אם כלום גלע כסים, תענפלו, תבחונו פעד. וזה נם תראה צן גאה, כתי עזה צן גאה, תראה הון גאה, הון גאה, הון גאה, פניסמן פעד, הון דיפה, כתי ככי ענה צאי נהלה, אם צא, הון גאה, לא פעד עצון. יצן גאה, נהי נהי דודה צן גאה, תלפה נבואה, דיבה כמוהיל, כלונגיאן כחיין לפה כאן נהיתן, אתן פרסה, הלכי אורי חיילת את כלונגיאן לפה, כאן נהי דוין, צעקו נעזו, נגד במה, עוזה פה, עוזה כתוב, הום הידוע את הידים, נוטוב כאן נהיין, תוני נכון כאן הידוע את הידים. אז הוא שואל אותו, עכשיו אתה זוכר אותי? אתה זוכר את הסיפור הזה? הצפה על זה קדום, עד המייתיס. עוזה פה, נהן, אותו על רגיע דועתם, כתיל, יציב, תסלושים, הכל בעל רגיע דועתם, תהיה. והמורה הזקן אומר, בטח שאני זוכר את הסיפור, אבל אותך אני לא זוכר. אז אתה עוד פעם תהיה זה, כנראה, כהת נהידה, אבל זה דו שימצו. אי, אבל נמבן, כהת הפועי, כהת פנצו נהידה, כהת ידיד פועי, דו שימצו כהת. הוא שואל אותו, למה אתה לא זוכר אותי, אם אתה זוכר את הסיפור, איך יכול להיות? אני דו שימנהל, נהייתי דענה, פועי היציתי נהל לעונה. אמר לו אותו מורה, כשאני אמרתי לכולכם לסגור את העיניים, מה אתה חושב שאני עשיתי? גם אני סגרתי את העיניים, ולא ידעתי בכלל מי לקח את השעון. איתי הם גדלתי או, למה היו שעונה מלוסינג עם קטיעה הזו? כן, הם גם התקשי להם. אז כן, הם כוי הם, אגו פנטיס, כן, הם גם נהם לא רואים. זה הסוד שבחינוך. 80% מהזמן לא להסתכל, לא לראות. גם כשאנחנו כבר ראינו, לסגור את העיניים ולא לראות. גם את אותם דברים שראינו, לסגור את העיניים. לא להסתכל, לתת לילדים לגדול לבד, להצליח, להתמודד ולנצח לבד. אז ספן חוך הילדים האדם פי, זו יהיה. אין עוד אם כסיב זה מה את זה, אתם זו, זכת לה, סוג גנה, אם כסיב לי כהד מוסדים, אמר הו, עצמה, אהום כהד, הידו ובא, עצמה, ובא, הום, הום לא עושים לו, דיו פה, הם גדים, יצצו חינוך הילדים היסוד חד להיה. אתם... אנחנו מכירים את הרבנים גדולים אחרים, אז ברוך השם אני רוצה קצת לספר על הרב, קודם כל הרב הוא... הבין, אי פעם כאן סייד עצר. קודם כל הרב הוא זכה להיות התלמיד מובהק של מרן רבנו הרב חיים פיניאסקי, וככה שימש איתו, ואחד, והוא היה ברוך השם בכסר, הרבה מ... אני גם איתם כאילו, ויש גם ברוך השם מעשים שלו בבינים. אז הרב גם זכה לשמש ולראות עם גדולים כמו... פשוט רבי חיים, רבי נפש, רבי בת, ברוך השם,
הרב זכה גם לכתוב המון ספרים עם הסכמות של כל רובם, אני חושב אפשר להגיד כל הגדולי ישראל, ברוך השם. ואני זכיתי להיות קרוב לרב לפני יותר מ-5-6 שנים, והרב היה מדריך אותי ברוך השם מ-0 עד 100, מ-א' עד ת', הרב מדריך אותי ברוך השם, זכיתי להיות קרוב עליו. ולא רק זה, היה לי ברוך השם עם הרב הרבה דברים שבעזרת השם, אם אני אתחיל עם כל השיעור, עם כל הסיפורים האלה, אני לא אזכל, אני לא אסיים עד שיגמר היום. אז לכן בעזרת השם אפשר לקבוע איזה יום אחד בשביל דווקא בדברים האלה, אבל לעכשיו אני אשמח להזמין את הרב, ברוך השם, הוא זיכה אותנו שהוא הגיע לכאן והסכים לחזק אותנו כאן בבלון. בעזרת השם אני מאוד מקווה שניקח מהשיעור משהו, כל אחד... תודה רבה, אני סייגתי לב, אמא ספנטה רב פעם רב פעם לאימון היום להפיעו והשיעור נהפי תהילים והוא מדיק באדום הרצועה כי פעדו סרטי סייב עם נר מה, הלו לא יומדיו מה, רב חיים כנסקי דין אסטרן מי לא הייתה יונה היא עם נר ואם תיאלה, רב חיים כנסקי אמא עדיין, ואיס יום תיאלה הרב פעם אמא כבר הרב מברני בו את הרב חיים כנסקו כמו מרגסי הרב חיים כנסקי פייס אני לומד בשבילך כל יום אתה אז רב פעם, אתה הקים על נגע הדין הניסי לכל יחסי מנגע הדין הכזים זיהי אתה עד עושה איתו קיצון עצו הכי לאף פעתו על הכי מי הם גדורי ישר אתה למחת תאום כי נעיה אמא זום למפנה סיידינג איש הייתם זו האומת צולה רב איש עצו הגדורי ישר אתה למחת תאום כי חוד זו בזינגה היא זו בעצו נלן איתו פעם רב תאום חוד זו תאינאי נאפאו חמפקי סמה מעזינגן יאצו אמא אין שיעור אני מיידי הנדים תו אהי השיעור הכל אני אוכל תלעת לעת תלעת היצו תלעת היבין ושיעור הכל הפצון בידי זה פצון ביגו אותי נמנע אמא רב פעם מפי ילד היבר עצו הרב פעם אני סיידים כאן לדעודים תעשו איבו על דיוי מייטה תמנע מפי ילד היסוד את היסה זו אהיין חזר אני סיימה בו עצו מיעוד בכוונה נאוצה היו להתים תאי בו עצו תם תאי סיימה להתים בו עצו נפה זו נע יאצו הייתי עצם בו עצו אז אנחנו רוצים לחבר את הרב חז"ל אומרים בתהילים קכ"א כתוב שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים מאין יבוא עזרי וחז"ל אומרים אל תגיד אל ההרים אלא אל ההורים אשא עיניי אל ההורים אני אסתכל על אבא ואמא ונראה מאיפה באתי ואז יהיה לי קצת יותר קל במקרה שלו של רחמים ושרגא אין לנו ספק שיהיה לו מאוד מאוד קל רחמים ואשתו יראו לו את הדרך ואם יצא השם אנחנו נזכה לראות דברים גדולים מאוד משרגא הקטן וגם משאר בני המשפחה אם יצא השם. אמס בינתיים אמס בינתיים אישה אינו מוצא פעם תיאה לחזל נתיה הלבם תיאה לו תהילים על פי יוסף אשא עיניי אל ההרים ועין אבוא עזרי אשא עיניי כמי צו כהן דבחנה כהן בדין הימו סנחו כמו אז אל ההרים צמו סנחו כאן בדין הכתי הנתין עצמו סנחו אין תיתן לאל ההרים תהי ונם אל ההורים תהי ונם מוסנחו תהי ונם כנו לכפה זאת זינם תהי אלה ספן חד כתייצון איתי איתי אהום גלי דן להחגאו לבו אהום כאן סנדים דלפאי פתום צנע כנגמם תהי אלה ענו לאפה עצמו הכי נמי יהיה זה ישע עיניי כמי כאן דוק סנדים כנו כנו כפה עצמו כאן ודין הכי יהיה עצו ספן חד צו תינפון צונע תינפון אהום כאלו או תינפון פה עצו אהום סנצנע צו אמה דין אהום כתב סנע בי זו יד אז בכן ואין כאן נשרדה היום כאי שאין את האם יצא אלו כן פענה אז הוא כתום דו אינטין בעזרת השם מעדי אהום להם דו דו בית אינטין בפתין מה עשה אהי לנסתה אינו חמרים אני מתרגם, מקווה שאתה מתרגם טוב אם לא נעשה את כל השיעור פעם היום אנחנו מנסים לדבר קצת על חינוך וקצת על מה שקורה מסביב על דיני מלחמה וקצת על חנוכה אם נספיק אם ירצה השם אז דוני היא פתין פסה היא עלה חינוך צום צעותו, צעת אסים דדים צום צעותו, צולה איזה דיווי וגלתו צום צעותו היא הנדן פתין אילה ואילה לא נעווה היא עלה חנוכה צום צעותו היא עונה יוחד סייתי זה במסכת שבת דף קוף יוטט עמוד ב' יש דו שיח מדהים בין שתי גדולי האמוראים רב פסה ואביי הגמרא אומרת שהעולם מתקיים בזכות הבל פיהם של תינוקות של בית רבן הסיבה שאנחנו פה עכשיו זה בגלל שיש ילדים קטנים שלומדים תורה ילדים פחות מגיל 13 בגללם אנחנו נמצאים פה
חבל במשחק כתובות נאבטי הלוומתי עליה, רבה טוב אבא יגיקה כחולים לאומין, לאמונה עצו יבטי זלוומתי עליה. ואיסי צום פום פי פיזלה, הון דינה המתי עליה, צופן נאות את זרקום סום, אתם תמונאי לא הוחתו לזלזל ואהיה. יא צום, תו לתו על האמונה היית אותי ביום, היא אדם זה אירו, צופן נאות את צוחן תורה, אז ילציאו ותו ניצן גיאלי שצום תמחי האומנה. בדיוק. אז אחרי שהגמרא אומרת את זה, שואל רב פאפה את אביי, ילדים קטנים לומדים תורה זה נהדר, אבל מה עם התורה שלנו? רב פאפה ואביי, גדולי האמוראים, האם התורה שלהם לא מספיקה בשביל לקיים את העולם? צריך תורה של ילדים קטנים, התורה שלנו לא מספיק טובה? כך שואל רב פאפה את אביי. רב פאפה את אביי, כמה פרשן התורה, הוא הייתי קצת כמו אוהב עולנה, אל יהיה הולנה, אל יהיה היום תורה, כזה יוצא לה, רב פאפה את אביי יצאו, יש את צור אבין פנטני, אמה אני יצאו לה, אמה הו, התורה הזה יצאו, יש את צור דין לך מלעונה, הייתי שם כל שנה דומה. ואביי עונה לו, אינו דומה הבל של תינוקות של בית רבן, שאין בו חטא, להבל שיש בו חטא. אינו דומה הבל, זאת אומרת, הדיבור של ילדים קטנים מתחת לגיל 13 שלא חטאו, מכיוון שהם לא חייבים במצוות, לדיבורים שיוצאים מהפה שלנו, אביי ורב פאפה, גדולי האמוראים, אבל סוף סוף, אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יהיה חטא.